שמי ורד שנאבל, ילידת 1973. אני נשואה ויש לי שלושה ילדים. כשאני חושבת על מתי בדיוק התחלתי לכתוב, אין לי ממש זיכרון לגבי תחילת הכתיבה, יש לי יותר זיכרון לגבי זה שהתחלתי לקרוא בגיל מאוד מאוד צעיר. ממש, אני אפילו זוכרת ככה את המקראות של כיתה א'-ב', שהבנתי שיש שם פשוט סיפורים. ועברתי סיפור אחרי סיפור, ולאט לאט גיליתי את נפלאות הקריאה. אני חושבת שזה היה משהו מאוד חזק שבעצם עיקד אותי לכיוון הכתיבה. גדלתי בבית מאוד פרקטי, והיה ברור שאני צריכה לעשות משהו שיש לו שורה תחתונה. כלומר, לא סתם לשבת ולכתוב, אלא, אלא באמת לכתוב משהו שיתפרסם ושיביא לי פרנסה. ואחרי הלימודים נשאבתי לתחום של העיתונות, של עריכה ובהמשך של כתיבה מגזינית. ובאמת, הכתיבה המגזינית מצאתי את עצמי ככה יותר עושה את מה, ש, את מה שמושך אותי. פגשתי אנשים נורא מעניינים וכתבתי את הראיונות איתם. העניין הוא שזה גם הגביל אותי, כלומר, לא יכולתי להמציא. הייתי צריכה לתת עובדות ויכולתי קצת לתאר ובאמת לתת קצת צבע, כי זאת הייתה כתבת צבע, אבל... אבל עוד לא הייתי שם. אחרי כמה שנים בניו יורק, נסעתי עם בעלי לחיות בניו יורק לכמה שנים, שם קצת נכנסתי לעולם הטלוויזיה. כלומר, התחלתי, כתבתי גם כתבות לארץ, כתבות מגזין, וגם התחלתי יותר בראש לייצר תסריטים, והיו לי כל מיני רעיונות לתוכניות. וכשחזרנו לארץ, טעמתי קצת מעולם התסריטאות. העניין הוא שכל הזמן כתבתי סיפורים. כל הזמן כתבתי סיפורים ורק חיפשתי את הדרך הנכונה בשבילי להוציא אותם ולהביע אותם. כי גם עיתון זה דרך להביע סיפור וגם תסריטאות. והייתי צריכה פשוט להוציא את הסיפורים שלי. ולמעשה, הספר הזה, עכשיו אפשר להתחיל, שהוא הרומן הראשון שלי, נולד בעצם כתסריט. זאת הייתה הגרסה הראשונה שלו. אני זוכרת שהרעיון לכתוב את ה... את התסריט בעצם, בא לי ממחשבה על בחורה שביום שהיא מתגרשת, מגלה שהיא בהיריון מהגרוש שלה, מהגרוש הטרי שלה. וזה הדליק אצלי כל מיני דברים. אני כל הזמן מחפשת להתעסק בקונפליקטים, אבל יותר במורכבות האנושית. אני לא, אני לא כל כך מחפשת לזעזע. הרבה יותר מעניין אותי הדברים הכאילו יותר קטנים. אבל שנוגעים כל כך חזק, ו ואני חוקרת את העניין הזה של זוגיות ושל, ושל מערכות יחסים, וכשחשבתי על העניין הזה של מה קורה אם בחורה מתגרשת, וביום שהיא מתגרשת מגלה שהיא בהריון מהגרוש שלה, זה, זה זרק אותי למלא מקומות. <אם> בסופו של דבר הייתי צריכה להוציא את הסיפור הזה לאור. הסיפור הזה כבר היה, ונרקם, ונוספו לי דמויות, ואפילו קווי עלילה. <אם> על רומן לא חשבתי בשלב ההוא, החלטתי שאני פותחת בלוג אה, ומספרת את הסיפור. כלומר, המצאתי את הדמות הראשית שלי, שזאת עמליה, והחלטתי שהיא תכתוב את הבלוג. אני אחבר והיא תכתוב. וכתבתי, כתבתי פוסט ראשון, וקיבלתי תגובות מדהימות מאוד מאוד מהר, וככה זה התחיל להתגלגל. לא תיארתי לעצמי שמהבלוג יצא רומן, בסופו של דבר. כתבתי 30 פוסטים. איפשהו באמצע הדרך החלטתי שאני כותבת רומן, ו... וזהו, תשעה חודשים של כתיבה. ממש תשעה חודשים של כתיבה, והיה לי רומן ביד, שזה די מדהים, כי המעבר מבלוג ל... לכתיבה ספרותית זה מעבר מאוד חד, זה משהו שונה. פיתחתי דמויות חדשות, ופשוט הסיפור הזה מצא את עצמו נולד. נקרא קטע מתוך uh, הרומן, עכשיו אפשר להתחיל, בהוצאת כנרת זמורה ביטן. הם נרדמו מאוחר בלילה, וזה לא היה למשונה שיפתח לידה ולא רני, למרות שלכל מקום שהביטה היא ראתה אותו, את רני. כשהתעוררה בשמונה יפתח עוד ישן. היא הביטה בו נושם נשימות שקטות. היא לגמרי יכלה לאהוב אותו. היא התעטפה בחלוק ויצאה למרפסת. תעשי את זה, אמרה לעצמה, קדימה כבר, אישה קשה, חיים רק פעם אחת. היא לקחה את הטלפון שלה והשאירה הודעה לרופא. בוקר טוב, אני מוכרחה לוודא, כשאמרת לי לשמור על עצמי, הכוונה הייתה גם שאסור לי לקיים יחסי מין? היא הביטה במילים על צג הסלולרי שלה וקראה שוב ושוב. לפתע שמאי תפתח נאנח. היא הביטה שוב במסך, הזדרזה ולחצה על שלח. היא נכנסה לשירותים וצחצחה שיניים. השיער שלה היה פרוע, והיא הרטיבה אותו וסידרה מעט, וכשיצאה מהאמבטיה מצאה את התשובה של הרופא בטלפון שלה. מכיוון שהצירים לא חזרו, אני לא רואה סיבה שלא. עמליה קיפתה את הטלפון, וידאה שדלת הכניסה נעולה, נכנסה לחדר השינה, הבשילה את השמיכה מעל יפתח והתיישבה עליו בעדינות. יפתח מצמץ וחיבק את מותניה של עמליה. קיבלתי אישור מהרופא, עמליה לחשה, אבל עדיף שאני אהיה מלמעלה. ולמרות שכולם היו איתה בחדר, עמלי ביקשה מהם לשתוק, עצמה עיניים ושכבה עם יפתח ירדני.